secret chord, the David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. נדמה לי שהשנה, בשונה משנים קודמות, ניסינו לתת נושא שהוא נושא, שהוא נושא רעיוני בעצם, נושא קונספטואלי, ולאפשר לכל מיני קוריאוגרפים מוורייטי די גדול של הקהילה הקוריאוגרפית בישראל להגיב לנושא הזה. תוכנית אחת היא בתוכנית של תבורות, שיש שם שש עבודות חדשות לגמרי, שנוצרו בשביל האירוע הזה, שאנחנו בחרנו אותם מתוך פרזנטציות שעשינו, ופיתחנו אותם במסגרת של הזירה. טייטל מציאות ישראלית היה לי מאוד קשה, אמרתי מה, לא ידעתי בכלל מאיפה לתקוף את זה. ניסיתי לחשוב על חגים ועל מה זה ישראל בשבילי, ואחד הדברים שישראל בשבילי זה באמת האש הזאת שיש באנשים. התוכנית השנייה שבנינו פה זו תוכנית שנקראת שירה בציבור, שאני חושבת שכשהגינו אותה, המחשבה הייתה על זה ששירה בציבור זה כשלעצמו כפריים, כמשהו להכניס לתוכו עבודת קוריאוגרפיה, זו מציאות מאוד מאוד ישראלית, והשיתוף של הקהל בתוך ערב כזה הוא משהו שהוא חוויה שמאוד מוכרת לכולם. כולנו מכירים את החוויה של שירה בציבור, אז ניסינו להשתמש בזה כדי לאפשר לקוריאוגרפים להגיב. רציתי מסיבה כלשהי ללבוש סמלת קלה שבהיריון, שכאילו משהו לא הסתדר בדרך, ואז חיפשתי את השיר שיתאים לזה, וכל השירים שמצאתי זה היה אומרים ישנה ארץ של שאול טשרניחובסקי. שבשיר הזה יש שתי ורסיות, אחת ורסיה פסימית שנכתבה בברלין, והשנייה ורסיה אופטימית ששאול טשרניחובסקי שכתב אותה לקראת איזשהו קונגרס, אם אני לא זוכר בדיוק איזה, אבל הוא פשוט שכתב את השיר שככה יותר ייתן תחושה יותר אופטימית לגבי ארץ ישראל. זהו, חשבתי שהשילוב בין השניים של קלה בהיריון ייתן את השיקוף של מה שקורה בארץ על החוש, על הפן ההומוריסטי שלו. התוכנית השלישית מורכבת משתי עבודות, אחת של המרכז המחול של אקו, שזה פיתוח של עבודה של סמדר יערון, שנקראת מוטה דרוויש, ועוד עבודה של דניאל רז שקוראים לה הולכים. אני חושבת שכשנותנים נושא כזה, אז זה עושה איזה חידוד, זה עושה משהו יותר בהיר בכל העבודות. ואני חושבת שאנחנו חיים בתקופה ממש ממש לא פשוטה, ובתוך
החיים שלנו פה הם חיים מאוד מאוד מורכבים, אז כאילו אני חושבת שכששמים את הספוט על הדבר הזה, יוצא מזה משהו שהוא יותר חריף, וכן, אני חושבת שזה ניכר בעבודות, הם כל אחת מביאה משהו שהוא לא קל.